אוקיי, משמרת, קדימה, לספור. גם בימי שגרה, זהו אחד מבתי הכלא השמורים ביותר בישראל. שאפילו את השם שלו. התבקשנו שלא להגיד. הכלא הביטחוני הגדול בישראל. 2537 אסירים. שבו מוחזקים אלפי אסירים ועצורים ביטחוניים, מחבלים ורוצחים. פשוט רואה אנשים שלפני רגע בזזו, רצחו, אנסו. אבל בארבעת החודשים האחרונים נמצאים כאן גם מחבלי הנוח'בה, שמי שעומדים מאחורי טבח 7 באוקטובר. יש פה הרבה אסירים שאני אישית ראיתי גם אנשים שהיו גם באירועים עצמם. וואו, באמת? באמת. אבל ההבדל שהפעם הוא פוחד, רועד ועם ראש ברצפה. ולא על האגבר. ולא על האגבר ולא שום דבר. ציוט קטן לא תראו אותו. השבוע קיבלנו הצצה בלעדית לכאן, לאגפים השמורים ביותר, שבהם המחבלים המסוכנים בישראל. מה לעשות? אתה רואה את השנאה שלהם בעיניים? אתה רואה את האידיאולוגיה שלהם. בכניסה אנחנו פוגשים את שחר קמיסה, סגן מפקד הכלא, ממש סמוך לרחבת האוטובוסים, אותה רחבה שאפשר לזהות משחרורי מחבלים בעבר, במסגרת עסקאות חטופים. אחד בתי סוהר הגדולים בשוק בתי הסוהר. ואחד המסוכנים, אולי אפילו. אחד הכי מסוכנים שיש. אנחנו מונים כ-2,500 אסירים. רוצחים. רוצחים, כולם מחבלים. בכלא הזה אין משחקים. הוא מגודר מכל הכיוונים. בחוץ, לוחמי משמר הגבול מפטרלים כל הזמן, 24 שעות ביממה, כדי למנוע בריחה. אנחנו עכשיו נענוע לכיוון אגף 10, אגף הנוח'בות. זה אגף מיוחד שהוא קם או היה? זה אגף שהוא קיים. היה קיים, אבל הוא הוסב ו... היו פה כל מיני עיבוי מעגלי הבטחה. זהו אגף 10, האגף הסודי וגם המסוכן ביותר בכלא. לפני כל כניסה אליו, הסוהרים מצטיידים בציוד מגן, שכפ"ץ, אלות, ציוד גז. לעזה לא נכנסתי ככה. החשש כאן לפגיעה בסגל הוא ממשי. הסוהר הוא הכי חשוב לנו, אנחנו חוששים מתקיפות אנשי סגל, מאירוע של התבצרות או בן ערובה, מכל התרחישים, אחרי 7 באוקטובר אנחנו מגלים, ואנחנו... בסוף רואים את זה הלכה למעשה, שהכל אפשרי. טוב, אז בוקר טוב לכולם, אנחנו נכנסים עכשיו לאגף אסירי הנוח'בות. מה שאני אבקש, אנחנו כרגע נכנסים לספירה, אז כמה דגשים מבצעיים, מפקד המשמרת, אתה נכנס בראש, כמובן שאחד שהוא מאבטח אותך, כל האסירים כמובן כפופים, ראש על הרצפה. רק תזכרו שבאמת האסירים פה הם מאוד מסוכנים, האידיאולוגית, מבחינתם לראות עכשיו אתכם, אתם בעצם מטרה. כלבן צמוד, במידה וקורה אירוע של תקיפת סגל, כמובן חתירה למגע, שאלות, בעיות. ניכנס, בבקשה, מפקד משמרת. רצחו, אנסו, בזזו. התמונות האלה עלולות לתעתע. עכשיו הם נראים שקטים, מנוטרלים, בלתי מזיקים. אבל כל אחד מהם אחראי לעשרות מעשי טבח, אונס וביזה בשבת השחורה. נכנסה לאגף מלווה פסקול. השיר הזה מושמע באגף במחזוריות, בלי הפסקה. לפעמי שבס טוענים שהוא נועד להרמת המורל של הצוות, אבל ברור שזהו עוד חלק בלוחמה הפסיכולוגית באסירים. חלק מהדברים שעשינו זה בעצם גם לשמוע שירי ארץ ישראל, חלק מהחיזוק והמורל, וברור לך שהתחושה היא תחושה של גאווה. מה אתה זה כולל? כלום. כלום, אין שום דבר. ביטות ריקות, ללא מזרונים, ללא שום דבר. כאן נראים התאים שבהם מוחזקים מחבלי הנוח'בה. בתא אפשר לראות שמדובר במיטות קומותיים בלי מזרן, ואין אסלה, רק בול פגיעה וחושך כמעט מוחלט לאורך היום. כולם מזוקים ברגליים כל הזמן, ואחד לשני. יש להם לחם ו... מה? גבינה צהובה? לא. יש פה לחם, עגבנייה וגבינה. זהו. וככה צריך להיות אסיר נוח'בה. בהתנהלות הזאת. ככה צריך להיות. ככה הוא צריך להיות. אוקיי? מה שהיה בשביל אוקטובר לא יחזור.
אומר, אתה מרגיש מחנק בתוך התא, אני מרגיש גאווה שנמצא בתוך התא הזה, שעכשיו אנחנו מעליהם, ואנחנו אלה ששולטים, ואנחנו אלה שתפסנו, ונתפוס ונמשיך להיות מעליהם כל הזמן. תפיסת המשילות היא מאוד גבוהה. הכל בריח, איש אותו. הדמה שלנו, הוא ישר נגרח. סוער, מוקם ישמר, קדימה, תפור. אין צעקה, תגיד שאו את הראש. איזה נזק? עוד פעם. איזה נזק אתה? איזה נזק? הכי חשוב לא לעשות אותם שום טעות. צריכים להיות דרוכים כל הזמן 200%. בהתחלה היה מאוד קשה, אבל אחר כך אני יודע שאני עושה את תפקידי ואסור לי לטעות באחוז אחד. כן. אנחנו שולטים בהם 100%. על האוכל, על הגבילה, על השינה שלהם. אנחנו גם מעירים אותם באמצע הלילה, עושים להם זיהוי שם, לראות להם שאנחנו בעלי הבית, ואנחנו קובעים את המדיניות בבית סוהר. פועלים לפי לא רגש, רגש משאירים בצד, בבית. פה עבודה, נוהלים, ביטחון. אנחנו פה נשמור עליהם חיים עד שיקבלו מה שהם צריכים לפי חוק. שבית משפט יטפל בהם. הם יסבלו ככה יותר, הם הרי... אני לא יודע, אבל האנשי חוק עושים את העבודה שלהם בעזרת השם, הכל יהיה בסדר. עכשיו אנחנו עושים לאגף 14. זה הביטחונים שהיו לפני השני. היו לפני השני, אבל חשוב לציין שגם אחרי השביל כתוב, אנחנו עדיין ממשיכים לקבל עצורים מהשטח. כאן שעה עד לא מזמן, רב המרצחים מרואן ברגותי. היה פה, היה באותם תנאים, וכרגע הוא לא איתנו מתוך הבית סוהר. לא, למה? אני לא יכול לפרט, אבל בגלל זה גם בוצעה העברה מתוך הבית סוהר. הוא היה מנהיג פה? לא. לא. הוא לא היה מנהיג. יש להם יותר תנאים. אותם תנאים. זה אחרי השבעה באוקטובר? זה אחרי השבעה. עד שבעה בדף? סגירה, סגירה. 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 ואת הסוהר שהוא בעצם גם מאבטח אותו. הדריכות היא אותה דריכות כמו שהייתה ב... הנה, והארונות שלהם ריקים. סליחה, הארונות שלהם ריקים. היו פה אירועים מהשבעה באוקטובר? היו אירועים מקומיים. כמו מה? צהלות שמחה, או צעקות מניטה כזו או אחר, אבל אני לא הייתי אומר, ג'ק רוביסון כבר היה פה איזו תגובה מיידית. פריצה לתא, שליפת הדומיננטים, אוקיי, וכמובן שפיטה של האסירים, אם זה כניסה לתנאי בידוד. עדת, עדה לאורה, שבא, דובר הרבה על תפריטים ביטחוניים שהם מתפנקים. אז אני יכול להראות לך בדיוק מה הם מקבלים. אז יש פה, כמו שאתה רואה, יש פה אורז. כן. יש פה ירק, יש פה חומוס. זה בעצם... זהו. זהו. זה מה שהם מקבלים. אין פה משהו שהוא... אין עוגה. אין עוגה, אין קינוחים כמו שחושבים. אין פה בשר עם בשר בקר בצורה כזאת. אין פה שום דבר. מאז כניסתו של ממלא מקום נציב שירות בתי הסוהר, גונדר קובי יעקובי לתפקידו, ובמסגרת המדיניות של השר לביטחון לאומי איתמר בן גביר, להחמיר עם תנאי כליאתם של האסירים הביטחוניים, בוטלה גם הקנטינה. רק השלט נשאר, אבל בעצם בפנים כלום ושום דבר. פורק לחלוטין. הכל פורק. במקומה, ייפתחו אגפים נוספים. הפרויקט הוא בעצם נקרא 888, 888 מקומות כליאה נוספים שהתווספו למתקני הכליאה, זה פרויקט הדגל. תק הזה יכול להכיל בין 8 ל-10, אפילו 11 אסירים. אני מאמין שתוך שבועיים הדבר הזה בעצם יהיה תא כליאה. והם היו מקבלים כסף מהרשות הפלסטינית והיו קונים פה, היו נכון? היו מקבלים, ואז בעצם הייתה קנטינה מרכזית לכלל האסירים, והם בעצם היו מתנהלים. כלומר, הם היו מבצעים כמו סוג של מקולת אגפית, שבעצם זה השם של הקנטינה. היה להם הכל, מכל טוב. היה להם על פי מבחר ששהוא בתי הסוהר יישב, וגם מכבסה. אין שהוא לא מכונת כביסה ולא מייבש. מה שהיה לא יהיה עוד. מה שהיה לא יהיה עוד. אבל זה, מה שאתה רואה עכשיו, זה העתק הדבק לכל האגפים. היום אסיר ביטחוני, במתקן עצמו וגם בו מתקני כליאה של אסירים ביטחוניים, אין קנטינות, אין מכבסות, מינימום תנאים. לוחמי השב"ס כאן לא רק שומרים על המחבלים, אלא גם השתתפו בשחרורם של מחבלים אחרים במסגרת עסקת החטופים האחרונה. התחושה היא לשחרר עכשיו אסיר, היא לא תחושה פשוטה. אוקיי? אתה יכול להגיד שגם יש אסירים פה שחיילים נהרגו תוך כדי להביא אותם ולעצור אותם. כן,
כולם שואפים להשתחרר בעסקה כזאת או אחרת. זו התקווה שלהם. זו התקווה שלהם. אבל רגע לפני שהחושך יורד על עוד יום בכלא, הסוהרים מבקשים שלא לשכוח את האנשים שכל המדינה חושבת עליהם. כבר 4 חודשים. אתה לא מתבייש להוציא את זה? לא, להפך. להפך, נכון, זה מלווה אותי מאז תחילת. גם במחיר שיוציאו... עוד פעם, ברגע שתהיה החלטה לשחרר עסקה, אנחנו כאן כדי ליישם את המדיניות. עשינו את זה במבצע דלתות שמיים, עשינו את זה בגאווה, בצורה הכי טובה, ואנחנו כאן חלק בלתי נפרד מהמאמץ המלחמתי.